from the time you bought it to the time you sell it and get the check. So that's 20%, right, in 3 months. He came down from 45 to 37, that's $7,500 in what, 20 seconds? Amazing. קורס שבאתי אליו די סקפטי, אבל מהר מאוד הבנתי שהוא כרטיס כניסה נפלא לכל העולם הזה שנקרא השקעות בחו"ל, בעיקר בארצות הברית. זה אתה משלם פעם אחת, אבל אתה מקבל פה את הערך לאורך שנים. אני סיימתי את הקורס לפני שנתיים. אני עד היום באה, מקבלת טיפים חדשים איך למצוא עסקאות היום, איך לנהל אותם היום, איך להשתפר איתם היום. זה קורס שלא נגמר, זה לימודים שלא נגמרים, וזה בדיוק מה שבני אדם צריכים. עזבתי לגמרי את העבודה לפני 4 חודשים, ואני עושה את זה סביב. יש איזה אפקט עצום, אני הפסקתי לעבוד. כאילו, יצאתי מלהיות שכירה ללהיות עצמאית. יש תוצאות, זאת אומרת, לפעמים התוצאות מגיעות אחרי מספר חודשים, אבל אתה יודע מתי זה יגיע, הכל מתוכנן, הכל באקסל. יש לי 8 בתים בקליבלנד, וממשיך עוד הלאה. זו עסקה שבה אנחנו קנינו בית ומכרנו אותו באותו יום. הצוות פשוט מדהים. ארז, גלעד ואורית עושים עבודה מדהימה. היו זמינים, נתנו לי מענה באמת לכל דבר. כן, יש פה צוות תמיכה מעולה, הרבה גם ברמת המוטיבציה. תמיד יש למי לפנות, הם גם כמה אנשים שכל אחד אחראי על תחום שונה, ותמיד תמיד יהיה לך את מי לשאול בעצם. הצוות הזה באמת בנה מעטפת מאוד נכונה סביב רוברט. רוברט רוב הזמן לא נמצא פה, אבל רוחו פה, הם מצליחים לממש אותה בצורה טובה. אני אשים תודה על כל רגע. הם פשוט קבוצה של אנשים מופלאים שנותנים, נותנים, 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 נותנים ועוד נותנים. טוב, אני מבין שאני חופשי, זו תחושה מדהימה.